לקראת סיום מסלול שלנו, בחור בשם מהפלוגה שלי לקח מצלמת וידאו וצילם את הפלוגה. בדרך כלל מה שאתה תמצא בצילומים כאלה זה צילומים של חבר'ה יושבים, מסתחבקים, שרים שירים וכל זה, כאילו טיול שנתי. אבל הוא לקח גם את המצלמה למעצרים ולסיורים ולסיורים רכובים בג'יפ, זאת אומרת, היה לו המון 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 שעות של וידאו. שבשעה מסוים כאילו הסקתי את החומר הגלם. ובאחד הוידאוים רואים מעצר שאני השתתפתי בו. וזה היה מעצר, יום באמת גשום. הלכנו בצורה מאוד מקצועית. אתה רואה שעם המצלמה אנשים שמו לב יותר לאיך שהם עושים את הדברים האלה, כן, כמו סוג של קומנדו כאלה. אבל סך הכל, זה היה מעצר שגרתי. זאת אומרת, הוא לא היה משהו מיוחד והוא לא צילם משהו מיוחד. הלכנו לכפר, הקפנו את הבית מכל הכיוונים, כל אחד דיווח, ואתה שומע את זה גם בווידאו, שהוא על, זאת אומרת, הוא נמצא במקום שלו ומוכן. מגיעה חוליה של מפקד וקשר שלו ועוד איזה לוחם, דופקים על הדלת, טה טה טה, ונכנסים לבית, זאת אומרת באגרסיביות. נכנסים לבית, לא אומרים את מי מחפשים, כולם צמודים לקיר או בחדר אחד, מתחילים לחפש, והכל כאילו מצולם בווידאו. אני לא הייתי באותו זמן בתוך אני הייתי, צפיתי על זה, כי מבחוץ, הם צילמו בתוך הבית. ורואים אותו נכנס, פה, שם, עם המצלמה כאילו ביד שלו, מצלם, מאוד תקיף, אגרסיבי. שזה סך הכל, כאילו כשאתה רוצה לעצור בן אדם, ככה אתה עושה אותו, כן? ככה אתה עושה את המעצר. ואז הם מוצאים מהבית ילד בן 15. זה היה עצור, ילד בן 15. אין לי מושג מה ילד בן 15 הזה עשה, יותר הוא יכול, הילד בן 15 הזה יכול לנהוג במכונית תופת אם הוא יגיע לפדלים, או שהוא יכול לחלק פליירים של החמאס. זה לא ידענו למה עוצרים אותו, רק עצרנו אותו. ואז אמא שלו יוצאת, גשום, הוא יחף. מוליכים אותו בבוץ, כאילו, עד למקום שממנו התחלנו את המעצר בשביל להעלות אותו על המסעית, ומהמסעית לשבק, ששם באמת לא צריך כאילו להגיד מה הולך לקרות לו. ואימא שלו עומדת, מסתכלת כאילו בכניסה בבית, איך שמוציאים אותו, תחילה ככה לצרוח היסטריה מטורפת. מטורפת, הכל מצולם. חזרנו באותו יום איתו ועם עוד אחד שאספו ממעצר אחר. המשכנו כרגיל, הזמן עבר, חודשים. אני מדבר איתך כמה, אולי שנה אחרי זה, ואני מסתכל על איזה וידאו עוד פעם ואני פתאום חוזר אחורה. ואני מראה את הוידאו הזה למשפחה שלי. אתה יודע, שם את זה במחשב, מסתכלים, אני מסביר להם איפה כל אחד היה, אתה יודע, מתחיל לדבר עם העניינים המקצועיים, כאילו, הנה זה נכנסים לבתים, מתחילים לכוון על לראות אם מישהו נמצא בחדר הזה, בחדר הזה, ואני שוכח, או שבכלל לא הייתי מודע, וזה נראה לי, זה נראה לי הייתה הבעיה פה, לא הייתי מודע לפן האנושי של העניין הזה. לא זכרתי בכלל שהאימא לקחו לה את הבן. וכשאתה כבר לא חייל ואתה נמצא בסיטואציה אחרת,
אתה פתאום, פתאום שם לב לזה. ואז כאילו, ואז אמרתי, הנה, עכשיו אני כבר כאילו מתחיל. כאילו אמרתי עצמי, וואו, את זה אני עשיתי כאילו? כאילו אני, עכשיו כשאני מסתכל על אנשים סביבי, כאילו אם היו, אחותי מסתכלת על זה, ואם היו לוקחים את אחותי ככה, הייתי מתחרפן. ואם היו לוקחים אותי ככה, אמא שלי הייתה, הייתה כאילו ישר מתעלפת כאילו, ופתאום אתה קולט, פתאום אתה קולט כאילו מה עשינו. עכשיו זה, זה הוראות שקיבלנו, זה לא שכאילו היינו סופר אכזרים, זה הוראות שקיבלנו כאילו, אבל פשוט אתה לא מתייחס לדברים האלה, זאת אומרת אתה אטום, אתה לא, לא ברמת החייל, לא ברמת המפקד, אתה לא, כלום. אם צריך לקחת ילד בן 15, ניקח ילד בן 15, אם זה יהיה ילד בן 9, ניקח ילד בן 9. בלי, בלי ממש לחשוב יותר מדי. ו, ופתאום כאילו כל הזה, כשאני חושב על זה, זה פעם ראשונה שאתה בעצם שם את עצמך בנעליים של, ה, של, של, של מי שבעצם בצד השני של הרובה שלך, מעבר לכוונת, ואתה, ופתאום התחלתי כאילו לדמיין את זה, ולהבין שזה אני, כאילו, לא יכולתי לעצור את עצמי, נכנסתי לשירותים, התחלתי לפקוט, כאילו התביישתי, וכאילו גם התביישתי כאילו לפקוט, כי זה מביך קצת, וגם אף אחד לא, לא, אף אחד לא הבין כאילו מאיפה זה הגיע, אתה מבין? זה לא, אתה יודע, כאילו אנחנו, אני מסביר פה שם, מסביר כאילו על העניינים המקצועיים, פתאום כאילו, כאילו, לא, גם אני לא ידעתי איך לבלוע את זה, גם אנשים אחרים לא ידעו איך לבלוע את זה, כאילו, דפקו את דלת, אמרו לי, אתה בסדר, ואחותי, כאילו, דותי, אתה בסדר, דותי, אתה צריך, כאילו, משהו, וכאילו, אתה יודע, זה כזה, לא, לא, לא נעים לי עוד פעם. תן לי שנייה לרגע. חייב לשתות. אתה חושב איך תספר את זה לבן שלך? אתה מבין? זה העניין.